כחלק מהדאגה הרציפה שלנו כבנק הפועלים, אנחנו מחויבים לשיקולים חברתיים וסביבתיים. דוגמאות יש למכביר. כך למשל, מחשבים שיוצאים משימוש הבנק ממוחזרים ונתרמים לשימוש חוזר לעמותות. לוקחים את המחשבים ומתחילים להשלים מה שחסר, לתקן מה שלא תקין, להחליף חלקים, מוסיפים לו חומרה, פותקים מה שלא תקין, מחליפים, עד שיעבוד בסדר, למחשב תקין.